איזו שנה מורכבת זאת הייתה? מורכבת מכאב והתמודדות. מורכבת מאי ודאות וחשש על המדינה שלנו ואנשים אהובים שאיבדנו. אבל היא הייתה מורכבת גם מחוסן, מאומץ ומהתנדבות בלתי פוסקת. ומהתגלות של כוחות שלא ידענו שקיימים, בנו ובכם. ולמרות הכל זו הייתה גם שנה של צמיחה. שנה של למידה. שנה של התפתחות. שנה של חיבורים. שנה של להתעסק במה שחשוב. בערכים, בנתינה, באנשים הקרובים והחשובים ביותר. שנה שבה ראינו את היופי שבעם שלנו. את הכוחות שצמחו בבית הספר מגלים בשדה הקרב וגם בשדה החברתי. מה נשאר לאחל? בעזרת השם, ששנה הבאה לחגוג כולנו יחד, בביטחון, באחדות ובאהבה גדולה. Happy New Year. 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 Happy New Year.